טוב, שלום לכולם, זהו שיעור מספר 2 על ארדואינו. היום אנחנו הולכים לדבר קצת על לוגיקות, קצת על איך לגרום לדברים לעבוד על ידי הפעלתם דרך הארדואינו, כלומר שהארדואינו הוא זה שיפעיל דברים מסוימים. הדוגמה שתהיה לנו היום זו דוגמה של הדלקת LED על ידי לחיצה על כפתור. בסדר? מה שזה אומר זה שכשאנחנו נלחץ על כפתור כלשהו, הארדואינו יגלה שהייתה לחיצה, ולפי הלוגיקה שרשמנו לו בפנים, ידע לתת פקודה לאחד הפינים שנמצאים על הארדואינו. הפין הזה יקבל 5 וולט, ואת ה-5 וולט האלה יעביר ל-LED, שיהיה מחובר עליו בטור, וה-LED הזה ידלק. כלומר, יש לנו פה פעולה של חישה של כפתור, לוגיקה שפועלת על הכפתור הזה, והדלקה של LED לפי הלוגיקה הזאת. בסדר? כמה שלבים. עכשיו, בשיעור שעבר כבר דיברנו על איך להדליק LED על הארדואינו עצמו, אז היום השלב הראשון בשיעור יהיה הדלקת LED שהוא לא על הארדואינו, אלא על המטריצה, הדבר הלבן הזה שנמצא פה ליד הארדואינו. כן, לפה נחבר LED, נחבר עליו איזשהו נגד, ונראה שאנחנו יכולים להדליק אותו על ידי הארדואינו, זה סוג של חזרה לשיעור הקודם, כאשר ההבדל הוא שה-LED הוא LED חיצוני ולא LED פנימי של הארדואינו, זה שלב א', שלב ב' נעבור לכפתור, אנחנו נלמד איך לחוש אותו, והשלב השלישי בעצם יהיה לחבר בין שני החלקים האלה ביחד. אז בואו נתחיל מהחלק הראשון, הדלקת LED על המטריצה עצמה. אז קודם כל, יש לי פה לוח ארדואינו, יש לי פה מטריצה, בשביל שנוכל להתחיל לעבוד, אני צריך לספק חשמל ללוח ארדואינו, אז לכן אני מחבר אותו, כאשר הצד השני של החיבור USB הזה מחובר אליי למחשב, כך שבעצם אני גם מספק לו חשמל עכשיו וגם יכול לתכנת אותו. בשביל להתחיל לעבוד עם מטריצה, יותר נכון בשביל שיהיה לנו נוח לעבוד עם מטריצה, מה שצריך לעשות זה קודם כל להעביר לה מתח וגראונד וקרקע, כדי שנוכל אחרי זה להעביר אותם בנוחות לכל חלק שאני רוצה. למה אני מתכוון? אם תסתכלו על שתי העמודות האלה פה, הפלוס והמינוס, שתי העמודות האלה מחוברות ביניהם. כלומר, הפלוס, כל החורים פה מחוברים, במינוס כל החורים פה מחוברים. כלומר, אם נחבר עכשיו לפלוס פה 5 וולט, כל החורים האלה יהיו 5 וולט, ואם נחבר לפה גראונד, כל זה יהיה גראונד. בסדר? הם משותפים. זה אומר שאחר כך כשאני רוצה לחבר חלקים שונים, פשוט נמשוך 5 וולט וגראונד לכל חלק, וככה נוכל לעבוד בצורה מאוד נוחה, כאשר מה שעשינו, עשינו מין סוג של פיצול. לקחנו 5 וולט ושמנו פה, וקיבלנו אותו מפוזר על פני כל החלקים האלה. אוקיי, אז מה אני הולך לעשות עכשיו? אני הולך לקחת שני חוטים, רגע נניח אני לוקח את החוט האדום הזה, למה אדום? כי בדרך כלל אדום מסמן מתח חיובי, פלוס, אוקיי? ומה אני הולך לעשות? הולך למצוא את ה-5 וולט על הלוח של הארדואינו. אתם יכולים לראות, הוא נמצא פה, בפין הזה, אז הנה אני מחבר לפה 5 וולט. נראה. הנה התחבר, זה הפין הרביעי, ואני מחבר אותו לפלוס פה. זאת אומרת שעכשיו כל העמודה הזאת, כולה יש לה 5 וולט. אותו דבר אני הולך לעשות עם הגראונד, עם הקרקע, עם השלילי. אוקיי, מה אני הולך לעשות? אני הולך לחפש גראונד עכשיו על הארדואינו. הנה, אפשר לראות את הגראונד פה. הולך להתחבר עליו, ולהעביר אותו פה למינוס. זה אומר עכשיו שכל העמודה הזאת, יש לה מינוס. וכשאני אמשוך ממנה חוטים, הם כולם יהיו מינוס. אוקיי, אז קודם כל, בואו ניקח איזשהו LED. למשל, ה-LED הזה שאתם יכולים לראות בתמונה. ל-LED יש שני חלקים. החלק הארוך והקצר. הארוך זה החלק שצריך להיות מחובר לפלוס, והחלק הקצר למינוס. עכשיו אני בא, אני תוקע את ה-LED הזה פה בתוך המטריצה איפשהו, שימו לב שאני תוקע אותו בצורה הזאת ולא בצורה הזאת, אוקיי?
למה? כי כל החורים שנמצאים לרוחב המטריצה מחוברים אחד עם השני. ואילו החורים לאורך המטריצה, העמודות האלה, לא מחוברים. אז אם אני רוצה שקצה אחד של ה-LED יקבל פלוס וקצה אחד של המינוס, אני לא יכול לשים אותם ככה, לרוחב, כי ה-LED יקבל את אותו המתח לשני הרגליים שלו. לכן אני חייב לשים אותם לאורך. אז עוד פעם, החלק הארוך זה הפלוס, החלק הקצר זה המינוס. לכן מה שאני הולך לעשות פה, אני הולך לשים אותם פה. וכרגע לזכור שזה הפלוס וזה המינוס. כרגע ה-LED לא נדלק, אין פה שום דבר, לא סיפקתי לו מתח, לא עשיתי שום דבר בינתיים חוץ מלתקוע אותו. אוקיי, מה יקרה עכשיו אם אני אבוא ואני אמשוך 105 וולט שיש לי פה לפלוס של ה-LED. אוקיי, ה-LED עדיין לא נדלק, אנחנו יכולים לראות את זה. למה הוא לא נדלק? כי בעצם אין מעגל חשמלי עדיין. מעגל חשמלי מתחיל בפלוס ונגמר תמיד במינוס. כדי שהמעגל החשמלי הזה יעבוד, מהרגל הקצרה, השנייה פה של ה-LED, צריך להיות חיבור לגראונד. אוקיי, עכשיו אם אני אבוא ואחבר את הרגל הזאת, זה נכנס, לגראונד מה יקרה? מה נעשה? אוקיי, הוא נדלק. שימו לב שאני כרגע לא מכניס את זה לגראונד עד הסוף, למה? כי אין התנגדות למעגל הזה, אין פה שום נגד בדרך, זה אומר שכל ההספק, כל האנרגיה של המעגל הזאת נופלת על ה-LED. ואם לא נשים נגד בטור ל-LED הזה, הוא בסופו של דבר ישרף. לכן, לקחתי איזשהו נגד, זה לא משנה כרגע איזה, ומה שאני הולך לעשות, אני הולך למינוס, אוקיי, שאנחנו יודעים של הגראונד, אני מחבר אותו לאנשהו פה למטריצה, ואת הקצה של הגראונד, של הרגל הקצרה של ה-LED, אני מחבר לנגד. אז כרגע יש לנו מעגל חשמלי, ה-LED דולק. בואו אני אזיז לכם את זה קצת כדי שתראו. אוקיי, אז ה-LED דולק. אין פה שום דבר, בעצם לא ראיתי לכם כלום עדיין. כל מה שעשיתי, העברתי 5 וולט מהלוח ארדואינו, למטריצה, מהמטריצה ל-LED, וה-LED דלוק. מה אני רוצה עכשיו? אני רוצה להפעיל את ה-LED הזה לא מ-5 וולט קבוע, אלא מאיזשהו פין על הארדואינו, כדי שנוכל לשלוט על זה, כמו שעשינו בשיעור הקודם, רק ה-LED שנמצא על המטריצה עצמה. אוקיי, אז מה אני הולך לעשות? את הפלוס הזה, שהעברתי ל-LED, לרגל הארוכה שלו, הולך לחבר לאחד הפינים. פעם שעברה עבדנו עם פין 13, אבל זה לא חובה, לכן בואו נעבוד הפעם עם פין 8. אוקיי? אני אזכיר לכם, הפינים האלה שנמצאים פה, אלה הפינים הדיגיטליים, מה שאומר שאפשר להגיד לארדואינו להעביר לשם 5 וולט או 0 וולט. ה-5 וולט האלה עוברים ל-LED ועושים את מה שאנחנו רוצים. ובתוך התוכנה של הארדואינו אנחנו יכולים לקבוע מתי הפין 8 הזה יעביר 5 וולט ומתי לא. אז בואו נעשה את זה עכשיו. שימו לב שה-LED כרגע כבוי. למה? כי חיברתי את זה אמרנו לפין 8. פין 8 כרגע ב-low, אין עליו שום דבר, ולכן הוא כבוי. אז מה אני הולך לעשות? אני הולך כרגע להפעיל את ה-ID של הארדואינו. אוקיי, בואו אני אעשה לכם... אני אעשה לכם share על המסך שלי. אוקיי, אז כרגע אנחנו ב-ID של ארדואינו, אתם כבר מכירים את זה ויודעים מה זה. מה אנחנו צריכים להגיד כרגע לתוכנה? צריכים להגיד לה, דבר ראשון, שאנחנו רוצים להשתמש בפין 8, ושהוא הולך להוציא מתח, אוקיי? זאת אומרת שאני הולך לרשום פה, רק באנגלית, פין מוד, איזה פין? 8, ומה הולך להיות? הוא הולך להיות output. אוקיי. אני הולך עכשיו ללופ, ומה אני הולך לרשום? כמו בשיעור הקודם, אני הולך לרשום
שפין 8 הולך להוציא מתח של 5 וולט, ואנחנו נראה שאחרי שאני אעביר את התוכנה לארדואינו, ה-LED ידלק כי פין 8 יוציא 5 וולט. אז אני רושם דיגיטל רייט, פין 8, ואני רושם אותו, היי. כלומר, תעלה אותו ל-5 וולט. אני הולך עכשיו לטולס, לבדוק שמה שיש לי פה מחובר לארדואינו, אכן הדבר הוא כך. אני עושה verify. אפשר יודעים לשמור את הסקייץ' הזה, כרגע ניתן לו שכן. ואני רואה, מקמפל, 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 מקמפל. אוקיי, קימפל, ועכשיו אני לוחץ על upload. כרגע יש לנו uploading. הופ, שימו לב, ה-LED נדלק. אני חוזר למסך, הנה אתם יכולים לראות, ה-LED הזה דלוק. אוקיי, אז למה הוא דלוק? אז כמו שאמרנו, התוכנה אמרה ל-LED 8, יותר נכון לפין 8 להידלק. פין 8, כן, הפין הזה, העביר את ה-5 וולט שלו לפה. ה-5 וולט האלה התחברו ל-LED, לרגילה הגדולה שלו. הרגילה השנייה שלו מחוברת לנגד, הנגד מחובר לגראונד, והנה יש לנו פה מעגל חשמלי. אז מה עשיתי פה? גם לא הרבה. כולה הדלקתי את פין 8, והדלקתי את ה-LED על ידי כך. אוקיי. החוכמה פה היא לא בזה, אלא לגרום לדברים האלה לעבוד עם איזשהם תנאים, עם איזושהי אינטראקציה אולי עם המפעיל, או עם איזשהם חיישנים, ולכן מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, זה לעבוד עם כפתור. לראות שאנחנו יכולים לקרוא את המדידות של הכפתור, כלומר כשמישהו לחץ עליו, דרך אגב הכפתור זה הדבר הזה, נשים לכם אותו במקום שתוכלו לראות, ועל ידי כך נדליק או נכבה את ה-LED בהתאם למה שאני רוצה. זה כרגע חלק א', ואנחנו עוד שנייה נתקדם לחלק ב'.